שלום צופים יקרים, כאן אתם בסרטון של מסקו 1 שם ולא אתם יודעים מסקו. אז כמו שאתם רואים יש לנו תמונה חדשה ובאתי גם לבשר לכם את האבדית החדש. אני מאוד שמח שיצא אבדית חדש, אבל בואו נתמקד קצת באבדית. האבדית יהיה 2.0.0, האבדית האחרון של מיינקראפט. למרבה יותר זה יהיה האבדית האחרון, כמו שאמרתי. ומה שטוב בדבר הזה, שיוצא דברים חדשים, ומה שלא טוב, שזה האבדית האחרון. אז נמשיך לצלם את הסדרה. בינתיים, עד שיצא כל ה-Too Many Items וכל המודים יעשו אבדית לגרסה החדשה. בינתיים אני לא יכול לצלם, שזה ייקח כמה חודשים, מצטער, אוי, זה לא קשור, אני תחסור. זה מאכזר ממש שהסדרה שלנו לא תוכל להמשיך, כי כל המודים וזה, לא ימשיכו, ושרתים, ואולי יצא תוכנה להרצת שרת חדשה. יש שלוש שרתים, יש שלוש תוכנות, בקיט, קנרי ומיינקראפט סרבר. אז אולי יצא חדש להרצה סרבר עם מחסון בלי לקנות, אז אני מקווה שיצא, לא בטוח. ומי שלא יודע, לפני כמה חודשים נוטב עזב את מיינקראפט, הוא כבר לא מנהל את מיינקראפט, יש מישהו אחר בשם סובך מוות שמנהל את מיינקראפט. זה מבואס, כי נוטשס הוא היה ממשיך את האבדייטים, והיה לנו אבדייט של 2.5, ככה זה מגיע, אבל עוד פעם זה. זה מבואס שיש איזה חדש שם הוא קצת מתחיל, והוא לא כך זה לשלוט מהמערכות של מיינקראפט. אז ייקח קצת כמה שנים לאבדייט, הבא. ואני מקווה שהוא יעשה אבדייט לטו מיני אייטמס ולסינגל, ורומנס, כל המודים האחרים, אין אותם אכפת לי. אז תודה שצפיתם. היום בסרטון. אז תעשו לייק, סאבסקרייב, יאללה ביי.